רוצה גם שתדעו שיש דבר אחד שאנחנו לא נעשה. לא תהיה הפסקת אש בלי החזרת חטופים. שיוציאו את זה בכלל מהלקסיקון, אומרים את זה. של הממשלה להחזיר עוד יותר ממה שהיה. בין לוחמים ולוחמות, אריות הים, מהרגע הראשון של הלחימה, חלק לצוץ מחדש של צה"ל, של מדינת ישראל. עכשיו, זה, אני יכול להגיד לך מה לא יהיה. לא יהיה חמאס.